שלושה חודשים לאחר שחרורו של גלעד שליט, הגישה היום ועדת שמגר את מסקנותיה לשר הביטחון. הגיעה העת לעצור את המדרון החלקלק שאנחנו מוצאים את עצמנו עליו בהדרגה, עוד מעסקת ג'יבריל הראשונה, דרך השנייה, וגמור בעסקת טננבאום ובהחלפה של גלעד עצמו. שלוש שנים וחצי חלפו מאז מונתה ועדת שמגר בידי השר ברק כדי לתת המלצות בנוגע לטיפול של מדינת ישראל בסוגיה הכאובה של שבויים המצויים בידי אויב. הוועדה בראשות נשיא בית המשפט העליון לשעבר וחברים בה האלוף במילואים עמוס ירון והמומחה לאתיקה פרופסור אסא כשר. היום הבהיר ברק מדוע לא פורסמו המסקנות עד כה. חשבנו כבר אז שלא נכון להסדיר את הנושא ויהיה קשה לבצע את שינוי הכללים כאשר החייל קונקרטי נמצא בהחזקת החמאס. ולמסקנות עצמן, למרות שחלקים גדולים בדוח לא נחשפו בנימוק של שמירה על חיסיון, אחת התובנות המרכזיות היא שיש להוציא את הטיפול בסוגיית השבויים ממשרד ראש הממשלה ושליחיו המיוחדים. הריכוז של נושא הטיפול בפדיון חטופים ושבויים אחרים, המוקד יהיה בידי שר הביטחון. הוועדה לא פוסלת מסע ומתן על שחרור חטופים, אך מסקנותיה אמורות לחשק את הממשלה בבואה לנהל הידברות מול חוטפים. עם זאת, במערכת הפוליטית כבר מבקרים את ההמלצות, כמו אתיטוי הגשת הדוח. המסקנות היו צריכות להיות משוחררות לא היום, אלא לפני שנה. אולי ראש הממשלה לא היה מגיע למסקנות שהוא הגיע בחולשותיו. זה גם מעריך את הצורך של הפוליטיקאי הישראלי כדי להשתמש באיזשהם מוסכמות, באיזשהם פקלים, אבל בסופו של דבר הפקלים האלה לא יכולים להיות ישימים. יש בכלל מי שמעלה חשש כי המסקנות הן חלק מהניסיון שלא לקבע נהלים. החטוף הבא זה רק עניין של זמן, והקמפיין הבא זה רק עניין למצוא את הקמפיינרים המתאימים. ואחרי זה יבוא שר הביטחון, ובכיס אחד הוא יזרוק עמוק את המסקנות, ומהכיס השני הוא יציא את הסקרים ויגיד, בוא נבצע עסקת שחרור. נוכח הביקורות מכל הצדדים, יושב ראש הכנסת כבר הודיע היום שהוא מתנגד לעיגון המסקנות בחקיקה, בעיקר בשל החשש מהאפשרות לערוך שינויים דחופים בחוק בהתאם לנסיבות פוליטיות. נקודת המבחן האמיתי תהיה אם כן במקרה החטיפה הבא, לדבר אחד לפחות שותפים כולם, התקווה שזה לא יקרה.